ברגע זה, סם מצטלם עם לעיתון ידיעות אחרונות. יש פה צלם חמוד, שמו אלדד. כמו שאתם רואים, הוא נשכב מכל מצב וכל זווית, כדי שתצא התמונה הכי טובה. ומחר, כשזה יצא לעיתונות, אתם תראו את התוצאה של הרגע הזה. איי, איי, סם, אתה לא יודע מה הולך לקרות לך במדינה הזאת. אין אחד שלא יכיר אותך, לא רק פה בישראל, אלא בכל העולם. כי מציון תצא תורה, אתה יודע, זה משפט חזק, ופה יוצאת הבשורה שלך, וברמות אתה עומד להצליח בגדול, תבורך על כך.